את החדר? גם. מה קורה? גם לא פה איתך? כן, מאמי. מה קורה? אוי, מה זה היפה, לא מבינה? מה קורה איתכם? מה ככה? אוי, ברוך השם. אין פעם בלבוא ביחד. 1.5 שנה. 1.5? בהצלחה. תודה. אולי אתה מתאר אותי לשרח, אני לא תמיד על לעשן. אתה לעשן? אתה רוצה? למה לא חיים? זה כיף עוד שנייה. זירה, למה איתך? לא רואים, לא שומעים ממך, לא כלום, איפה נעלמת ככה? אני לא יודע, עכשיו שיש לך אחד, מה נסגר לך על התחרות? אתה לא כלום, מה נסגר איתך? מאמי, זה לא מתאים לי, עזבי. מה לא מתאים? אל תדאגי לו פה. אוקיי, איך היית? וואלה, נביא לו אש. ליאור! אני לא מאמינה! את תגלי איתי! אני לא מאמינה לך! את לא ראית טוב! אני לא ראית! זה בדיחה שלוקה! מה קרה? זה חשוב! מאמי, אני מצטערת לך, אני מצטערת כלום. סמי, אני אוהבת אותך! מאמי, תעזוב אותי! אני בטחן! אני לא רוצה להישאר פה יותר! מה, זה פגרת? את התחלת? מה? מצליחה! מה? למה מצליחה? תעבור יומיים. מאמי שלי, אני אוהבת אותך, מאמי, אני מצטערת. מאמי, איך את עושה לי את זה? אתה לא מתבייש? זה חברה שלי! מאמי, מאמי, אני אוהבת אותך, מאמי, תחזרי אליי. די כבר! תעזבי אותו! את לא מבינה שהוא אוהב אותי? מה? עופי לי פה, עופי! תגיד לו שאתה אוהב אותי, תגיד לה! עופי! תגיד לו, תגיד את זה! אתה לא אוהב את זה! די כבר! די כבר! זה חפה לי! תלכי מפה! תעזב אותך בשקט!